לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. אדוני נתן ואדוני לקח, יהי שם אדוני מבורך, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, וירבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. קדיש הגדול. התגדל והתקדש שמי רבה, בעלמא דהו עתיד להתחדדה ולהחיה מתיה, ולעסקה יתהון לחיי עלמא, ולמבני קרתה דירושלם, ולשכלל לחלה בגבה, ולמעיקר פולחנה נוכרעה מהרעה, ולהטבה פולחנה דשמיה להתרה, וימליך קודשה ברכו במלכותה ויקרא, בחיי חון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו, לעילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.